בוקר טוב, חג שמח. יש לנו פה את אופני מגנום, אופניים שקיימים כבר 6 שנים בשוק. מה שונה מרוב האופניים החשמליים? קודם כל, כל השלדה שלהם אלומיניום, הם שוקלים 22 קילו. כל המערכת של החשמל שלהם, רק עם כבל חשמלי אחד. מקרה של תקלה באופניים, בשאר אנחנו יודעים דרך הצד, לא צריך להיות גאון גדול. המערכת חשמל פה, אנחנו מדברים פה על מנוע של איפן, מנוע ברמה הכי גבוהה שיש היום, הוא בא לפצות על מומנט, אנשים כבדים, עליות, התנגדות, רוח. בנוסף הסוללה שלהם זה 36 וולט, 13 אמפר של חברת DLG, סוללה עם תאים נורא חזקים, מחזיקה למרחק די גדול. מי שצריך להרכיב ילדים, משפחה, חברים, גם ניתן לעשות את זה על האופניים האלה. האופניים האלה יש להם בולמי זעזועים בכיסא. יש להם בולמי זעזועים בקדימה. כמובן מובזרים במעצורי דיסק, מגיעים עם 7 הילוכים לאופניים למי שרוצה לנסוע עליהם בלי חשמל. כמובן יש להם עוד 6 הילוכים לחשמל.